וכל הנמצאים איתנו, כוח, ברוכים תהיו. הבאתי פה קצת מעט כיבוד כדי לחבר עלינו את כניסת השבת, ומריחים את שבת לפנינו. ברוך אתה. ישראל מאיר זה חלבי. ברוך השם. מה זה בשרים? איך זה הגיוני? טוב, מוריי ורבותיי, אנטי שימור. אנחנו זוכים לעשות בימי חמישי סיכום של תוכנית הבקיאות. תוכנית הבקיאות, 4 פרקים לשבוע, יש לכם את הטבלה, נכון? יש כאלה שאין להם, אז יש בקבוצה. נכון? ואנחנו, המטרה שלנו בלימוד הבקיאות היא באמת להיות מחוברים לעולם של דבר השם, של דבר השם שמתגלה דרך ההיסטוריה של עם ישראל, של דבר השם שמתגלה דרך האירועים שנראים בעינינו איך נקרא לזה, מזדמנים ובאים. יש תוכנית אלוקית, הכל מאורגן ומסודר, ולכן כשמסתכלים על הדברים מלמעלה, מתוך ההבנה שאנחנו לא מתעמקים בלימוד הזה שלנו עכשיו ברעיונות עומק, שאותם אנחנו נעשה בעזרת השם בשמואל ב' השנה הזאת, אבל אנחנו עוסקים בתמונת המצב, ואנחנו מתחילים מיהושע. היה לנו כבר שיעור אחד ביהושע א' ב' ג' ד', ותוכלו להשלים אותו. אנחנו דיברנו על עיקרון. העיקרון הזה ילך עכשיו ויקבל עוד ועוד התקדמות, אפילו מרשימה ביותר, כאשר אנחנו נמשיך את הכניסה לארץ של יהושע. ראינו שבעצם יהושע כשהוא יוצא לדרך הוא מקבל 3 ברכות חזק ואמץ. חזק ואמץ ראשון, על להנחיל את הארץ. להנחיל את הארץ. חזק ואמץ שני, לשמור את התורה. חזק ואמץ שלישי, לשלוט על העם. לאחד את עם ישראל. זאת אומרת, עם ישראל, תורת ישראל וארץ ישראל. זה המסר של עם ישראל שנכנס לארצו. הוא נכנס כדי להכיל, כדי לחיות את התורה בארץ ישראל בתור אומה. בסדר? ולכן עם ישראל צריך לעבור כאן איזשהו שינוי. השינוי ראינו בכך שצריך להפעיל את העם ממצב שהוא בדרך כלל מה? במדבר, מהו? פסיבי, מקבל מן השמיים, קם בבוקר, מברך ברוך אתה השם המוציא לחם מן השמיים, אוכל בלי טרחה, הכל לא ככה וזה, ויש לו ענן מלמעלה, יש לו עמוד אש מאחורה, הכל נפלא וטוב, ממילא הכל שמור. עכשיו צריך לעבור לשלב שבו אנחנו האקטיביים, אנחנו עושים את הפעולה. ראינו במעבר הירדן, נכון? אתם זוכרים? מעבר הירדן, ראינו דוגמית ממש מדהימה לרעיון הזה, שכאשר הקדוש ברוך הוא אומר ליהושע לחצות את הירדן, הוא אומר לו איך לעשות את זה בדיוק. לא סתם, יאללה חבר'ה, עוברים, אלא אנחנו הולכים עכשיו, אהרון הולך לישון, נעצר לפני הירדן, רגלי הכהנים נמצאים בתוך המים, המים עולים ככה למעלה למעלה, נהיה זה. עם ישראל שנמצא מאחורה עובר ליד הארון, מצדיע, ועובר את הירדן לארץ ישראל. לאחר שהוא עובר את הירדן, מה קורה? הכהנים הולכים צעד אחד אחורה, ואז מה קורה למים? חוזרים. הם חוזרים, ואז בא הכהנים שסוחבים את הארון, ומה עושה הארון? מרים אותם ומעביר אותם לצד השני. זה האירוע, אירוע מדויק מאוד. האירוע הזה בא לבטא את הרעיון שאמרנו, נכון? כי מכוח מה אנחנו יכולים להיכנס ולכבוש את ארץ ישראל? מכוח מי? הקדוש ברוך הוא. ולכן היכולת לעבור את הירדן נעשית על ידי נס, על ידי ארון הברית, על ידי כך שהוא מאפשר את המעבר הזה. בסדר? יפה. אחרי זה, מי נכנס ראשון בפועל? מי נכנס ראשון בפועל עכשיו בתהליך הזה של מעבר הירדן? מי נכנס בפועל? עם ישראל. עם ישראל. עם ישראל לא נכנס, הארון מחכה שם, הוא בצד השני. עם ישראל נכנס. עם ישראל נכנס, זאת אומרת, הצעד הראשון שנעשה בארץ ישראל הוא של עם ישראל. נכון? אז מי אקטיבי? עם ישראל. מכוח מה? מכוח הקדוש ברוך הוא. רגע, לא, אולי נגיד שברגע שעם ישראל מתחיל לפעול באופן אקטיבי, באותו רגע הקדוש ברוך הוא כבר לא, הוא לא, נקרא לזה, הוא לא רלוונטי, הוא כבר לא נמצא בשטח. שהוא לא, מה פתאום? ההפך, אל תטעו לחשוב, שנראה לכם שעכשיו עובר הארון, בסדר? שהוא עובר, הוא היה יכול לעבור שהמים עדיין ככה, נכון? למה הלכו אחורה והמים עכשיו חזרו? כדי לומר שהארון לעולם ייכנס לארץ ישראל באיזה דרגה של?
בדרגה של נס, לא באופן טבעי. זאת אומרת, לא הטבע הכשיר את הקדוש ברוך הוא להופיע אצלנו. הקדוש ברוך הוא מופיע אצלנו כי הוא מופיע אצלנו בכל התהליך. אנחנו מצווים לעשות, אבל הכוח הוא, אנחנו עובדים אצלו והוא לא עובד אצלנו. ולכן, כיוון שככה, אז אנחנו אומנם עברנו, אבל עכשיו רוצים להראות לכם, בני ישראל, עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא זה שמוליך את כל המהלך הזה, ולכן הוא יעבור את הירדן בצורה ניסית ולא בצורה לא ניסית, ואז זה חזר, ואז הם נמצאים בצד השני של הירדן. זה מה שלמדנו בגדול, כדי להמחיש בפנינו את העניין הזה של שינוי ההנהגה. עכשיו אנחנו נמצאים בפרק ה'. בפרק ה' אנחנו מדברים על נושא של א', נקודה ראשונה, ויהי כשמוע כל מלכי האמורי אשר בעבר הירדן, וכל מלכי הכנעני אשר על הים, את אשר הוביש השם את מי הירדן מפני בני ישראל, וימס לבבם ולא היה בהם עוד רוח מפני בני ישראל. זאת אומרת, המעבר הזה שינה את הראש, אנשים ראו, הגויים ראו, מה הם ראו למשל? את הירדן באוויר. נכון, את הירדן באוויר, נכון? ואז הם אומרים, אם ככה אין שום זה. עכשיו לכאורה מה צריך להיות? אם ככה? מה? לפחד, או אפילו יותר מזה, להיכנע, נכון? אנחנו צריכים בהמשך, למה הם לא נכנעים כל כך? נכון? למה הם לא נכנעים? אבל אנחנו חוזרים עוד פעם למחנה ישראל. בואו נעשים שני דברים. דבר ראשון, מפסוק ב' עד פסוק עד פסוק ט', י', אנחנו מדברים על מה? מילה. על ברית מילה. יפה מאוד. זאת אומרת, וכאן התנ"ך מנמק לנו למה כולם צריכים להימול, מדוע? מכיוון? הם לא עשו במדבר. כי הם לא עשו במדבר. ולמה הם לא עשו במדבר? גם מסוכן או משהו, לא? יפה, שתי דעות. דעה אחת שזה מסוכן. באותו זמן לא נשבה רוח. למה הדוחק בזה? כבר היו הרבה דברים שהקדוש ברוך הוא יכול היה לעשות, נכון? אז גם לעשות זה לא יהיה מסוכן. שיהיה לו הדבר השני, זה בגלל חטא המרגלים. זאת אומרת, חטא המרגלים בעצם גרם למצב של משבר בברית שבין עם ישראל לארץ ישראל. והברית הזאת לא יכלה לצאת אל הפועל כשעם ישראל היה נזוף בזה שבעצם הוא לא קיים את הברית. איזה הברית? הברית של העלייה לארץ, בחרות עם הברית לתת לו את ארץ הכנעני והחיתי. לא עמדו, ולכן הברית הזאת הייתה חסרה, ולכן הם לא עשו אותה. מתי הם עושים אותה? עברו את הירדן והם עושים את ברית המילה, וזה מה שכתוב כאן, שכולם באים, הם כולם, לאיפה הם הולכים? הם הולכים לגילגל. שם כתוב ויקרא שם המקום גילגל עד היום הזה. למה זה נקרא גילגל? גלותי. מה גלותי? חרפת מצרים עליכם. להיכנס לארץ. אתה רואה זה בלשון גולה? מה? ויאמר השם יהושע, היום גלותי את חרפת מצרים מעליכם. מה זה גלותי? אני הורדתי, כן, נכון, כמו גולל דאבן, הורדתי, נכון. הגלגל הזה הוא גלגל שהוא גם מגלה. זה שום לשון של גילוי ולשון של סילוק. משהו פה התגלה, תכף נראה מה התגלה. משהו פה התגלה שבאותו תהליך מיוחד שנקרא הגלגל. אמרנו שמבחינה טופוגרפית זה ממש נמצא ממש, אם הם עוברים את הירדן. יצא לנו להגיע לשם, אבל עוברים את הירדן פה, אתם רואים צפון ים המלח, כאן ממש בצפון, הם עוברים את הירדן בצד השני, וכאן מיד אתם רואים שכתוב גילגל. גילגל, עד היום הזה אמרנו את מועצה אזורית גילגל. תיסעו צפונה בכביש 90, אתם פונים לעוקף יריחו, ואז אתם עוברים את קסר אל יהוד, אתם הייתם, לא הייתם, אבל זה המקום שמעבר הירדן לפי המסורת, ומגיעים למקום שנקרא גילגל, זה שם מצאו גם כל מיני ממצאים. אבל שם הירדן ממש רחב? לא, תלוי מתי. דיברנו על זה, אני חושב, לא דיברנו על זה? כן. מה שמדובר זה ככה, הירדן, היום אתה הולכים לשם, ואפשר ללכת לראות את זה. הזכרת לנו בגלל הספר שיש היום. אז הזכרתי את זה, שהיום א', יש מעט מים, בגלל שאנחנו לא נמצאים בסוף תקופת הגשמים, וכאן זה סוף תקופת הגשמים, זה היה בי' בניסן. ודבר שני, זה מכיוון, יש סכר דגניה, שהוא חוסם את המים מהכינרת. כשלא היה את סכר דגניה, שנמצא בצפון שם ביד צמח, בצומת צמח יש סכר דגניה, אתם מכירים, נכון? זה חוסם את המים כדי שהכינרת לא תזרום לים המלח. ולכן ממש יש בירדן קטנצ'יק, אתה מגיע לשם, אתה אומר, וואלה, מה זה לא הצליחו לעבור, זה צריך ניסים וזה. אז סיפרתי, כן, אבל סיפרתי לכם, ולא יודע, שיש שם במקום הזה של המעבר, יש שם איזה סימון על הקיר, ובשנת
באלף, לא יודע משהו, לפני 10 שנים בערך, היה חורף, עד כדי כך שהיו צריכים לפתוח את סכר דגניה, וגם ירד הרבה גשם, והמים הגיעו, המים של אותו מקום בירדן הגיעו לגובה הזה. זאת אומרת, ואז כשאתה מסתכל על זה, אתה מבין שבעצם, כשאתה מגיע לגובה כזה, הרי בנוי ככה הירדן. ככל שאתה עולה יותר, זה נהיה יותר רחב. ואז בעצם כשאתה מגיע באותה שנה, זה ממש היה צריך באמת איזה רפסודה כדי לעבור, זה לא הולך פשוט. לא רק כשרואים את זה ביום, כזה קטנצ'יק כזה, אבל ככה זה היה גדול, וכך כתוב בתנ"ך, והירדן מלא כל גדותיו בימי הקצה. כך כתוב. לכן היה את הדבר הזה. זה הגילגל. הגילגל זה מקום מאוד מאוד חשוב, הוא יהיה בהמשך מאוד מאוד חשוב, כי כל פעם כשעם ישראל יוצא לקרבות וחוזר מהקרבות, המחנה המרכזי זה מחנה שנמצא בגילגל, מעבר לירדן, ממש ליד יריחו, תכף נגיע ליריחו. מכל מקום, מילה, נכון? דבר ראשון. מה הדבר השני? פסוק י', פסוק י', מה יש לנו שם? מילה, ברית מילה. שעכשיו מה לנו שם? נמוך ארי ולבאר. ארי ועל גריזים נמצא בכלל פה בשכם. הם לא הגיעו אליו. עדיין לא הגיעו. נגיע לזה, נדבר על זה, שאלה מצוינת. אבל כאן, הגלגל הוא פה. כאן ממש, כאן זה יריחו, ממש ליד יריחו, שם הם נמצאים. מה הם עושים בפסוק י'? פסח. יפה, פסח, מצוין, הם עושים את פסח. למה הם עושים את פסח? קודם כל, כי אנחנו מדברים בתאריכים, איך זה הולך? הגיע הפסח, י"ד בניסן. למה? נכון, כי הם עברו את הירדן באיזה תאריך? י', והם מעלו את עצמם, 3 ימים, י"א, י"ב, י"ג, מה הם עושים בי"ד? פסח, קורבן פסח. יפה, ועשו את הפסח 14 יום לחודש בערבות יריחו. יש מצב שזה בגלל השלושה מקשים של המילה? יכול להיות שאז זכו 3 ימים, ייתכן. אגב, אני רוצה סתם להגיד לכם, להזכיר את זה, ושלחתי לכם בזה שהיום, הבוקר, אתמול נהרג בלבנון, ג'אבו ארליך. ג'אבו ארליך, אני שלחתי לכם בוואטסאפ, אני חושב, שהוא היה, את הסיורים האלה ביריחו עשיתי איתו ביחד. זה באמת יהודי, ידען באופן בלתי רגיל. כל הדברים שאנחנו מדברים פה על הגילגל ועל הזה, אחר כך איזה כל ימי חייו, משהו הגיע לשם, על הצפון, כי שם היה איזשהו, איזה משהו ארכיאולוגי שהיו צריכים לשאול אותו מה זה, כן לפוצץ את זה, לא לפוצץ את זה. בקיצור, אז יהיה לעולים נשמתו. כן, משהו שקשור לאיזה ייעוץ לצה"ל, מה לעשות ומה לא לעשות. השם יעזור שיהיו רק בשורות טובות, זה יהיה לעילוי נשמתו, כי באמת הוא כתב ספר שלם על יריחו, שלחתי לכם את בטח הוא שמח ללכת לשם. מה זה? בטח הוא שמח ללכת לשם. כן, ודאי. לא היה לו אפשרות ללכת. ודאי. כן. לא יודע, ראיתי גרסאות שונות. לא יודע בדיוק. מכל מקום. ויעשו את הפסח ב-14 יום לחודש בערבות יריחו. זאת אומרת, הם נמצאים בערבות יריחו, כפי שאמרנו, כאן אנחנו מדברים על יריחו. ערבות יריחו זה השטח המישורי שנמצא פה בין ההר הזה, שהוא יריחו. פה, בין יריחו, שהוא כאן, לבין מעבר הירדן. פה באזור הזה הם נמצאים. ממש זה אזור כזה שהוא פתוח. אזור פתוח, אין בו לא הרים, לא גבעות, הוא פתוח, ושם הם עשו את הפסח. אז מה קורה? שימו לב, פסח ומילה. פסח ומילה. למה צריך לחבר בין פסח לבין מילה? למה יש קשר בין שניהם? יש קשר, זה שני דברים נפרדים, פסח ומילה. גם וגם, לא? גם וגם ודאי, אבל למה? כל ערל לא יאכל בו. זאת אומרת, אי אפשר להקריב קורבן פסח אם אתה לא נימול. ולכן היה קודם כל לימול, ואז הם יכולים לעשות את הפסח, נכון? אבל יש בזה משהו מאוד מאוד משמעותי גם. יש גם פסח וגם המילה הם בריתות שהקדוש ברוך הוא קראת איתנו, נכון? דם פסח ודם מילה. דם פסח ודם מילה, איפה אנחנו רואים דם פסח ודם מילה? ביציאת מצרים, נכון? ביציאת מצרים ממש שני הדברים שהם היו על הפתח, נכון? יש את דם הפסח ודם המילה, על זה נאמר הפסוק, ואעבור עלייך ואראה בדמייך ואומר לך, בדמייך חיי, ואומר לך, פעמיים ואומר לך בדמייך חיי, דם הפסח ודם המילה. כשהם יוצאים לדרך, הם יוצאים מפסח ומילה, גם כשהם עכשיו מגיעים, הם בעצם סוגרים את המעגל. ודאי קראתם בפסוקים שבאקי שלחה בנך לאמור כאשר לוקחים את האבנים האלה מהגלגל. מה זה? אשר הוביש השם את מי הירדן בעוברנו לפני בני ישראל. זאת אומרת, יש כאן כאילו סגירת מעגל, יוצאים לדרך עם פסח ומילה, סוגרים ומגיעים ליעד עם פסח ומילה. יוצאים לדרך כשהבן שואל מה העבודה הזאת לכם, מסיימים כשהבן שואל וכי שלחה בנך מחר לאמור מה זה האבנים האלה בגלגל, אשר הוביש. ממש סוגרים פה את המעגל. למה חשוב פסח ומילה? חז"ל אומרים שזה שתי בריתות. בריתות נקראות בלשוננו אחד ברית גורל וברית ייעוד. מה זה ברית גורל ומה זה ברית ייעוד?
גורל, פירושו של דבר יהודי הוא יהודי, בין אם מתחשק לו, בין אם לא מתחשק לו. מאיפה אנחנו יודעים את זה? תסתכלו על הגויים. הם לא הולכים והם עושים צרות גם למי שרואה, מגדיר את עצמו כיהודי, וגם מי שהוא יהודי, רק הוא לא רוצה להגדיר את עצמו. זאת אומרת, יש לעם ישראל גורל. הגורל הוא גם, הוא נימול, זהו, זה הברית המילה. זה לא קשור לדעת ולהבנה ולזה. הראיה שהתינוק שהוא נימול הוא בלי דעת, בכוונה. כי זה חלק מתוך ההוויה שלו, ההגדרה שלו. ההגדרה שלו זה מחובר מעצם היותו. בסדר, אפשר גם להתגייר כמובן, אבל אז זה בעצם כניסה דרך שער לתוך מצב שזה הופך להיות חלק מה זה פסח? פסח זה הייעוד. הייעוד שלנו זה לקרוא בשם השם. הייעוד שלנו זה לקדש שם שמיים. הייעוד שלנו זה לשחוט את אלוהי מצרים. בכל אלוהי מצרים ועשה שפטים, אני השם. וידעו מצרים, כי אני השם. עכשיו יש לעם ישראל בכניסתו לארץ שתי הגדרות. אחד, הגדרה לאומית. אנחנו יהודים. הדבר השני, הגדרה אמונית. כמו שהרב כותב במהלך האידאות בישראל, יש את האידאה הלאומית ואת האידאה האלוקית. זה שני האידאות. האידאה הלאומית זה ברית המילה. האידאה האלוקית זה המסר שלנו, אנחנו הולכים עכשיו לקיים דבר השם, להקריב קורבן הפסח, קורבן הפסח הוא מבטא את האמונה שלנו. לכן יש כאן מאורע מאוד משמעותי. הם עדיין נמצאים, אמרנו יוד, הם עברו את הירדן, הם נמצאים עכשיו עושים ברית מילה, אחרי זה בי"ד מקריבים קורבן פסח, בעצם עשו פה מעטפה שלמה של מסרים, שכל אחד מהגדול ועד הקטן, ידעו שאנחנו עושים פה כניסה לארץ, היא לא סתם ככה. אנחנו יהודים ואנחנו בעלי תפקיד. דבר גדול, נכון? בסדר? זה הדבר השני. הדבר השלישי שמבטא את הדברים. מה? המלאכים שבאו לאברהם אבינו, כשהוא נח מהברית מילה זה היה בפסח, באזור פסח. נכון, נכון, ממש, כתוב שמצות אפיו ויאכלו אצל לוט. נכון? נכון, נכון, זה היה באמת שכתוב שיצחק נולד לכולי עלמא, יצחק נולד בפסח. לא שהאבות יכול להיות ניסן, למה? כי זה באמת כמו שאתה אומר. זאת אומרת, זה גם אותו דבר. יפה. דבר שלישי, עכשיו יש פה סיפור מאוד מוזר. ויהי בהיות יהושע ביריחו וישא עיניו וירא והנה איש עומד לנגדו, בפסוק י"ג, וחרבו שלופה בידו. וילך יהושע אליו ויאמר, הלנו אתה אם לצרינו? ויאמר, לא, כי אני שר צבא השם, אתה באתי. במילים אחרות, אני לא לצרך, אני בעדך. ויפול יהושע על פניו וישתחו. ויאמר, מה אדוני מדבר אל עבדו? מה המסר? למה אתה פה? ויאמר, שר צבא השם אל יהושע, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו קודש הוא. ויעש יהושע כן. מה זה? מה זה, המלאך פתאום מופיע? פתאום יש כדי עכשיו למשל, המקום אשר אתה עומד עליו קודש הוא, מה קורה פה? איפה פגשנו את המלאך הזה? אצל משה. יפה, איפה מצאנו אצל משה? בסנה, קודם כל זה מזכיר ודאי את הסנה, נכון? ודאי שלעליך וכן הלאה. אבל איפה היה הסיפור עם מלאך? שהקדוש ברוך הוא בא ואומר, אני רוצה... לא, שאין שם מלאך. אבל שם כתוב ממש, כאשר עם ישראל חטא בחטא העגל, אומר הקדוש ברוך הוא, אני שולח מלאכי לפניך, הוא ילך ויעשה את זה. אומר לו משה, אם אין פניך הולכים, אל תעלנו מזה. וזה ודאי איפה כי זה. זאת אומרת, במילים אחרות, יש כאן איזה דיון בין הקדוש ברוך הוא לבין משה. הקדוש ברוך הוא רואה אחרי החטא של הרגל, אומר, אני מעביר את ההשגחה, מהשגחה אישית כביכול, ובלשוננו זה כאן נס, ניסית, אני מעביר את זה להשגחה שנראית יותר טבעית. זה המלאך, זה כאילו השליח, זה כאילו כל מיני דברים טבעיים שיגרמו לניצחון. אומר הקדוש, אומר משה רבנו, לא, במדבר, אם אין פניך הולכים, אל תעלנו מזה. אנחנו חייבים לרכוש את האמונה הגדולה בקדוש ברוך הוא, שהוא מופיע מעל הטבע. בסדר? אומר הקדוש ברוך הוא, בסדר, ואז הוא באמת, אבל, כאשר מגיעים לארץ ישראל, כאן חוזר ומופיע המלאך. משה גם מלאך, זה אמרה של משה על הדבר הזה. זה מובא בגמרא גם הסוגיה הזאת. שמה? שלא יקבלו וקיבלו בימי יהושע. נכון, זה מהגמרא, ודאי. בקיצור, אז מה אנחנו רואים עכשיו? עכשיו המלאך מגיע. מה זה המלאך? המלאך, תסבירו את זה במה שדיברנו, ברעיון המרכזי שמוליך אותנו כאן. מה זה המלאך? מלאך זה בא להגיד שהנהגה היא יותר טבעית, בדיוק. זאת אומרת, אל תצפו, בא המלאך, לנו אתה מצא, זאת אומרת, אתה הולך לעזור לנו עכשיו בכיבוש או לא? אבל אני עוזר לכם. במה? בזה שאני מלאך. מה, אבל, כן, כי זאת בדיוק המטרה עכשיו. המטרה עכשיו זה אתם הולכים להפעיל את כל המלאכים.
מי זה המלאכים? חיילי צבא הגנה לישראל, טנקים, כיפת ברזל, כל זה המלאכים. כל המלאכים האלה הולכים לפניכם. אבל תזכרו דבר אחד, אל תחשבו שאנחנו פה עכשיו מקימים לנו איזשהו עכשיו, איזה מדינה, שים לב, תוריד את הנעליים מהרגליים, דע לך, שעל מה אתה הולך לצעוד בכל מלחמותיך, על מה? אדמת קודש. זאת אומרת, הקודש מתגלה דרך הרגליים. שנה עליך מרגליך, הקודש יתגלה דרך הרגליים, זה המסר של המלאך. כאילו זה, תשימו לב, זה המעבר פיזי, דבר תורתי, דבר ניסי. ממש יש 3 מעגלים, כל פעם עובר המסר הזה. אתם הולכים עכשיו להקים דבר טבעי, אתם הולכים עכשיו ללכת להילחם, אני המלאך אהיה איתכם, הוא שולח מלאכו לפניכם, והוא את הצירה יעשה, הדבר הזה, הוא אומר להיות עכשיו המוטו של הזה, תזכיר תומס, שנה עליך מרגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש הוא, נכון? שימו לב, בחוץ לארץ, שהיה בסנה, מה קרה אחרי שהסנה נגמר ומשה הוריד את שנה עליו מהרגליו, מה קרה אחרי זה? כלום, ההר חזר להיות הר, סתם, זה הר באיזשהו מקום, אולי הר סיני, משהו, המקום הזה חזר לזה, בחוץ לארץ אין קדושה שנמצאת בתוך המקום. בארץ ישראל, עכשיו תדע לך, שנה עליך מהרגליך, יש כאן קדושה קבועה, בסדר? יפה, עכשיו, יש לנו 5 דקות לסוגיה מדהימה, בסדר, אז עוד 5 דקות יישאר. אז זאת אומרת, מה שאתה אומר פה זה עצם הקדושה של ארץ ישראל, יש פה, אתם גם צריכים לעשות משהו, כאילו, לפעול על פי הטבע, לעשות את השתדלות שלכם, ובעצם יש השגחה של קדושה בארץ ישראל. בדיוק, ממש ככה. עכשיו אנחנו מגיעים לסוגיה האחרונה של לדבר עליה, זה פשוט בלתי אפשרי ב5 דקות, אבל נעשה את זה, נשלים טיפה את ההמשך בשבוע הבא, כשנדבר, שתלמדו ונלמד כולנו את הפרקים של העי, במלחמה בעי. כאן מדבר עכשיו, בשלב הבא, הולכים עכשיו לכבוש את יריחו, הולכים לכבוש את יריחו, לכאורה, קדימה, לא, בכלל לא פשוט, אבל הכיבוש יריחו לא נעשה בצורה טבעית, שהוא לא נעשה בצורה ניסית. יש פה 2 דברים שמשתלבים אחד לשני. דבר ראשון, מה קרה בכיבוש יריחו? צריכים לעשות 7 סיבובים. הקדוש ברוך הוא אומר ליהושע, יהושע אומר לעם, עכשיו אנחנו הולכים לעשות כאן איזושהי פעולה ארוכת טווח, 7 ימים. כל יום אתם קמים בבוקר, הראשונים בני גד ובני ראובן, אחרי זה ארון הברית, אחרי זה הכהנים, אחרי זה כל העם כולו, אנחנו מתחילים לעשות סיבוב, מסתובבים סביב העיר פעם אחת. בסדר? עכשיו, כשזה לא ייראה כמו טיול שנתי, אסור לכם לדבר אפילו מילה אחת. זה אחד הניסים שהיו לעם ישראל, שצריך לא לדבר יותר. זה, בבוקר הולכים לישון. קמים למחרת בבוקר, עוד פעם לא מדברים. ככה, צריך להבין, אני לא אומר את זה סתם בציניות, אבל אברבנאל אומר שאחת הסיבות לזה, זה לגרום אלה שנמצאים בפנים להלם, לראות עם שלם מסתובב, וואלה, מה הם עושים לנו שם? גישור, בוודאי, אז שלישי, רביעי, חמישי, שישי, ביום השביעי, קמים מאוד מוקדם, למה? כי עכשיו הם צריכים להקיף 7 פעמים, וזה ביום השביעי, שיש לנו שזה השבת אפילו, ואז אחרי 7 פעמים מה קורה? הם תוקעים בשופרות, כמה שופרות? 7. שופרות, ואז הקדוש ברוך הוא אומר, תריעו, מה תריעו? לא דיברנו 7 ימים, עכשיו זה היה, כולם צעקו ביחד, ואז מה קרה? ואז יהושע אומר להם, חבר'ה, עכשיו כל אחד, אתם מסביב לעיר, נכון? כל אחד עולה מול המקום שהוא יושב בו, נכנס פנימה לעיר וכובש אותה. זאת אומרת, כולם במסביב עושים במין גיחות של כולם ביחד, כולם עולים למעלה, חוץ מאשר רחב, הכל נופל, ואז יהושע אומר, אני רוצה להחרים את העיר, זה נדבר שבוע הבא, כי באמת אין לנו זמן, אבל מה אתם רואים פה במעבר הזה? מה זה מלמד אותנו? שוב, זה עיר שזה לא היה כמוה אחרי. היה אחרי זה עוד כל מיני ניסים, השמש בגבעון דום וזה, אבל ממש תהליך הכיבוש היה מין תהליך תהליך שיש בו צד אחד שהוא לחלוטין מיסטי עד כדי כך, שאחד ההסברים שמסבירים למה 7 פעמים, בגלל כמה אומות היו בארץ ישראל? 7 אומות. זה בעצם בקבלה זה נקרא 7 קליפות. 7 קליפות הקיפו את הזה. על ידי הכיבוש הזה של יריחו, הם ביטלו כל פעם קליפה אחרת, נפלה עד שנשארו בסוף, ויריעו כולם, השם הוא האלוקים, והקדוש ברוך הוא נמצא. ואמרנו כבר שמבחינה ארכיאולוגית, יריחו הייתה עיר בינלאומית, היא הייתה עומדת על המקום שבו כל המסעות הכלכליים עברו מאזור מסופוטמיה, זה עיראק, איראן, עברו דרך יריחו, כי שם זה כמו שאמרנו, שם לא בקעה ולא הר, ואז הם התפצלו או לאזור הצפון דרך כביש הערבה, דרך כביש 90 צפונה, או כביש 90 דרומה, זה המקום מרכזי לעבור, ולכן כמעט גם היה מקום מאוד דשן, היה בו הרבה מים, מעיין אלישע, היו הרבה תמרים וכו', מקום מאוד מאוד ידוע, הוא בעצם סימל, בלשון חז"ל זה נקרא מפתח של ארץ ישראל. אם יבואו ואנחנו נכבוש את המקום הזה, בעצם אנחנו אמרנו,
עם ישראל חי, יש מקום לכיבוש הזה. זה מה שרצה בעצם, רצה המהלך הזה לעשות. אתה מסתובב 7 פעמים. אגב, מזה לומדים את הסיבובים בהושענות בפסוקות. כל יום פעם אחת, ויום הושענא רבה 7 פעמים. כי גם שם אנחנו עושים כנגד רוחות רעות, נגד טללים רעים, בשמחת תורה. אנחנו רוצים ליצור גשם שירד מהשמיים, גם שם מפסיק המן, אז צריך גשם. לכן זה גם דומה לזה, ולכן זה אותו דבר. בקיצור, אנחנו עכשיו נמצאים ברגע שיש פה טבע או נס? גם וגם. גם וגם, שצריך לעבוד. יפה, זאת אומרת, נס צריך לעבוד, כי הם עכשיו עושים מצידם, הם הולכים ופועלים, וברגע שזה קורה, לא קרה, אז מצב שכולם עפו, אלא עכשיו תעלו ותכבשו את המקום, וכל אחד כבש את שלו, ולכן יש כאן ממש, שוב אותו דבר, הארץ ישראל, המפתח של ארץ ישראל תיכבש בצורה משולבת, שיבוא הנס, שהוא נפילת החומה, ויבוא הטבע, של להילחם בהם, נכון? היו גם כל המלחמות והמשך, או שזה היה... לא, זה היה מלחמה שבאופן מיוחד, נראה את המלחמה הבאה בשבוע הבא, את העין, נראה איך הם טועים בגלל זה שזה טעויות, אבל בעיקרון זה היה דוגמית כזאת. כדי שזה יהיה דוגמית, אז יהושע החרים את העיר, זה נדבר בהמשך, אבל זה הנקודה. יש כאן כניסה למקום שהוא בעצם מהווה שער הכניסה לארץ ישראל, כן. הסיבה שיש את כל התהליך הזה שהם עושים להשכין את העיר, זה בגלל שזה העיר הראשון בעצם שקופים, יש בזה משהו סמלי, הראשון בארץ ישראל. ראית את סדרת חינוך הם עברו לפני המעבר של הירדן, מעבר הירדן, ברית מילה, חג הפסח, עכשיו גם בכיבוש הארץ, הם מקבלים פה ממש הצגת תכלית, כי המטרה היא, כמו שאמרנו אצל רחב, היא ניצלה, למה? כי היא אמרה, כי השם האלוקים ועל פני מים ממעל ועל הארץ מתחת. היא בעצם הכריזה את המטרה של הכל. המטרה שלנו זה לא להיות עם סגור, אלא עם שמשפיע על אותנו. כדי להמחיש לכם את זה, שלחתי לכם בוואטסאפ, ראיתם את הוואטסאפ, את השיח של הראש הממשלה הקנדי? השבת שהוא היה. השבת שהוא היה. ראיתם את זה? נכון, זה מיוחד. תראו את זה, כי זה ממחיש לנו קצת, איך יכול להיות מצב שאומות העולם יראו ויגידו, אין כאלוקינו, אין כאלוקי ישראל. זה דבר מדהים, באמת יפה מאוד. מוריי ורבותיי, זה החלק שלנו לשבוע זה לחזרה. בסדר, הכל טוב, היה ברור, אנחנו נמצאים בעיצומה של מלחמה שהמסרים האלה